ונתן ובסוד כל הצדיקים. הדינו יספוס את יפתוח וכי יגיד תהי נוסחו. נלמד בסייעת הנשמה היום בעלים לתרופה על פרשת השבוע מכתב רי שנון ג' ברוך השם אשמורת הבוקר. הוא כתב את זה בדיוק היום, זה התאריך, יום ד' ראש חודש כסלו, בדיוק כמו היום. היום לפנות בוקר רבי נתן כתב את זה לפני 170 שנה. רי שנון ג' וירא השם כי צר לראות, כן יראה השם עכשיו בעוניינו ולחצינו בגוף הנפש וישענו מהרה שנת תף קוף צדיק חץ. ידיד נפשי הרבנים המופלא וכולי מרן הרבי יצחק נהרי יאיר, זה הוא כתב לבן שלו. אני אקרא את זה ככה לאט לפי הסדר. מכתבך קיבלתי בשבוע זאת וקריטיב היטב פעמיים וידעתי את מחוביך. הוא קרא פעמיים את המכתב טוב והוא יודע את המחובים שלו, מה עובר עליו. והנה מכתבך הגיעני בעת שהייתי עומד לנסוע לפה לברסלב, ואמרתי מה לי להשיבו בכתב, מאחר שאהיה בעצמי עמך במחיצה אחת ופה אל פה אדבר בו. אני כבר אדבר איתך. אז אמרתי בשביל מה אני אענה לך במכתב, הרי אני עוד באתי פגש איתך, אז נדבר פה אל פה. והיום באתי לברסלב לפה ומעוצם אהבתכם ותשוקתי חזקה להשתדל בטובתכם בפקודתו ורצונו הקדוש של רבינו הקדוש ז"ל להיטיב מטובו אמיתי גם לכם, לכל אחד ואחד כפי תשוקתו וגיעתו וטרחו, לקבל טובתו האמיתית והנצחית. כן, ועוצם שאני כל כך אוהב אתכם, יש לי תשוקה חזקה להשתדל בטובת כל אחד ואחד מכם בפקודתו של רבינו, שרבינו פקד עליי, קיבה עליי שאני ימשיך את הדרך שלו ואני אראה להכניס את זה בעוד יהודים, וכל אחד כפי התשוקה שלו וכפי ההגיעה שלו והצריכה שלו לקבל את הטובה של רבינו האמיתית והנצחית. אז זה גרם לי ששמתי אל ליבי היום, קודם אור היום, היום יום ד' ראש חודש כסלו, אז רבי נתן שם אל ליבו קודם אור היום בעוצם ריבוי תרדותיי ומעוף מצוקותיי בכלל ובפרט, אשר אי אפשר לבאר, השם ירחם מהרה, פגש ונדבר פנים על פנים. עם כל זה אמרתי להשיבו גם פה במכתב, למה? כי ידעתי שיש כמה דיבורים שאי אפשר לפורטם בפה, יש כאלה דיבורים שאי אפשר לדבר את זה בפה, רק אפשר לכתוב את זה. וגם חוץ מזה אולי יצמח מזה, אם זה התעוררות אמיתי גם לשאר אנשי שלומנו החפצים בנקודת האמת אמיתו, שהנה ברוך השם יש לנו היום את המכתב הזה שאנחנו יכולים לקרוא את זה וללמוד פה דיבורים נפלאים כפי עוד מעט שנשמע. ומילה הוא החליט לכתוב לו, והעיקר אומר ככה, והעיקר כבר ידעת אתה וכיוצא בך. אולי רבותיי אני אקדים איזו הקדמה שתבינו במה מדובר פה. אספר לכם סיפור קצר מאוד. סיפר לי ידידי לפני שבועיים, מוצאי שבת, שהיה לא מזמן בחוץ לארץ, באמריקה, ופגש שם איזה אברך חסידי שהוא בשלבים להתקרב לרבינו. אז הוא ככה התחיל לדבר איתו דברי חיזוקים, אז האום ישר התפרץ עליו ואמר לו, אני לא רוצה לשמוע דברי חיזוק, אני אין לי כוח להתמודד עם המעברים, אני לא רוצה תאוות ומידות רעות, אני בקיצור רוצה שהקדוש ברוך הוא ייקח ממני את היצר הרע וזהו זה, אני רוצה להיות צדיק. אז במילא אל תדבר איתי דברי חיזוק, דברי חיזוק זה פירוש שמספרים לך
זה המצב, ככה צריך לעבור ותתחזק עכשיו. וזה אף אחד לא רוצה לשמוע, גם אני הקטן גם אף פעם לא רציתי, לא הייתי רוצה לשמוע את דברי התחזקות, שמעט זה טוב, שככה, שככה, לא רציתי לשמוע את זה. הייתי תמיד מתעצבן, מה אתה מספר? אני, יש לי כאלה רצונות וכאלה כיסופים, להיות כמו רשבי, אתה מחזק אותי שמזמור תהילים זה טוב? שחמש דקות לימוד תורה זה טוב? אתה רוצה לשמוע כאלה דיבורים אחד. אני רוצה לשמוע, תן לי דרך איך אני זוכה להיות צדיק גמור, שאני קם כל לילה חצות, הולך לסדר, בוכה, ממלא שם כמה דליים ממים מהדמעות שלי, זה מה שאני רוצה לשמוע, זה תספר לי. איך אני קדוש וטהור, זה אני רוצה לשמוע. מה אתה מספר לי סיפורים של זה? זה תספר לי, ילדים קטנים בגן, לא לי. וזה היסוד של המכתב פה, מה שרב נתן הולך כאן לדבר. ושאלת דשמיא, השם ייתן דיבורים, נביא סיפורים עם אמר חז"ל על דוד המלך, אולי עוד כמה סיפורים שסיפרנו בעבר. סייעתא דשמיא, כן, שאדם צריך להבין, כמו שרבינו מביא בתורה ממך את חלק שני, אומר רבינו, כי שאדם נכנס בעבודת השם, אומר רבינו, אזי הדרך שמרים לו התרחקות. ואולי באמת כבר נתחיל עכשיו לספר על דוד המלך, שהוא היה משיח השם, כן? אותו משכו להיות למלך, אותו הקדוש ברוך הוא בחר. כתוב, יש פסוק בתהילים, מוזר הייתי לאחי ונוחי לבני אמי. אז הוא בא גם בשם אריזל, גם בשם חז"ל, יש חלקים מהאריזל ויש חלקים מהחז"לים. מה זה מוזר? מלשון ממזר. מה היה הסיפור? ישי היה לו שבעה ילדים. כשהיה צריך לבלט דוד, אז פתאום עלה בדעתו בלבולים של ישי. זה מה שהתירו בבית דין של בזמן בועז, של המוני ולא המונית, מואב ולא המואבית, שאסור לבוא בקהל השם. פתאום התעורר, הוא היה אדם גדול מאוד, ישי, היה מגדולי הדור. אז פתאום עלה על דעתו ספק בכל מה שאז התירו, שפסקו אז מואב ולא המואבית, הוא התחיל לחשוש בדבר הזה, שזה לא פשוט. ואשתו הרי היא בוודאי, היא לא, היא אישה כשרה, היא יהודי כשרה, יהודייה כשרה, והוא התחיל לספק על עצמו אם הוא כשר, אם הוא מותר לו לבוא בקהל השם בגלל הסבתא של הרות. התחיל להסתפק, אז הוא החמיר על עצמו והוא פרש, לא התגרש ממנה, אבל הוא פרש ממנה, החליט יותר לא לחיות איתה. אז לספק בכלל אם מותר לבוא בקהל השם, אם הוא מותר לבוא בקהל השם בגלל רות בכלל, אז שפסקו על רות שהיא מותרת לבוא בקהל השם, מי אומר? הוא התחיל להסתפק בהלכה הזו. אבל תראו, שימו לב, מתי התחיל הבלבולים? דווקא כשצריך להגיע משיח, צריך להגיע דוד המלך. שבעה ילדים, היצרה לא באה ולבלבל אותו. כשצריך למשוך את הנשמה של משיח, אז הכניס לו ספקות. ואלה הוא פרש מאשתו והתחתן עם השפחה. התחתן עם השפחה. השפחה ראתה על אשתו של בועז של ישי שהיא מאוד מאוד, אשתו של ישי קיבלה כזה מין רוח נבואה, כזה מין רוח קודש, הרגישה שעכשיו צריך להגיע נשמה מאוד גבוהה. וזה כל הבלבול פה. אז השפחה הרגישה בזה, אז היא עשתה אותו מעשה כמו יעקב לבן עם רחל ולאה. אז השפחה שלחה את אשתו, אז הוא היה חשמלין, וישי לא שם לב מי בא, חשב שזה השפחה, ומזה ראי כי משלוש חדשים ראו עליה שהיא מחכה שיש עובר, וכולם יודעים שישי פרש בגלל הוא הסתפק והוא למעשה קיבל לחומרה, צריך לפרוש. אז זאת אומרת שאשתו זינתה, הרי יש את איש, אז היא זינתה.
אז הילדים שלו רצו להקים בית דין ולהרוג אותם, כפי שהיא חייבת על פי התורה. אבל גישי, טוב, אי אפשר להיכנס לכל הפרטים שם, אבל קופון גישי אמר להם שלא, שהילד שיוולד יהיה עבד שלנו, יהיה עבד שלכם. ככה מובא שם בדברי חז"ל, בדברי אריז"ל. יש לשאול הרבה קושיות, אבל אנחנו לא ניכנס לקושיות, אנחנו לא נותנים פה שיעור בהלכה עכשיו. זה לא הנקודה פה לברר את ההלכה עכשיו, זה יש לא מגדישורים שעוסקים בהלכה. אנחנו עוסקים בדברי חיזוק. כל פנים, אז נולד דוד המלך, והיו שולחים אותו כל יום כשהוא גדל כדי להתפטר ממנו, שלחו אותו עם הצון שילך למדבר עם הצון, וקיבו כל יום לשמוע בחדשות שאיזה בא איזה דוב או איזה ערי ודרס אותו. וכתוב ש28 שנה כל הזמן ידוע עליו שהוא ממזר, ידעו את זה ברור, אין צל של ספק, הוא ממזר, והוא לא ישב יחד עם כולם בשולחן לאכול, יחד עם אישי ואחים, אלא תמיד נתנו לו שולחן בצד, וככה שם הוא היה יושב אוכל. ומספרים שכל פרצה, כל בעיה, כל פשע שקרה בבית לחם, דוד, הדבר הראשון, מי חשדו? את דוד המלך. קראו לו בדין, עשו לו חקירות ודרישות, והוא לא ענה כלום, הוא שתק, קיבל את הביזיונות, נו, שתיקה כהודעה, חייבו אותו שישלם, אם קרה איזו פרצה שבמכולת, נזק של כמה כך וכך כסף, חייבו אותו, ואמרו, איך כתוב, בבית אישה יש תרבות רע, תרבות רע בבית אישי. למה? בגלל שיש לו כזה בן, דוד. אתם שומעים מה קורה כאן? הבן אדם הזה כבר מההיריון, איזה ביזה ביזיונות אמא סבלה, אמא של דוד סבלה, ואחר כך שנולד, נולד ממזר בבית, וכל פרצה שיש בעיר, דבר ראשון מזמינים אותו, ואצלו נגמר הסיפור, בגלל הוא לא, הוא שותק, הוא לא מתווכח, הוא מקבל. רבותיי, נו, שאחר שנתבונן קצת, ניכנס לתוך הנעליים של דוד המלך, אני מזה ביזי ביזיונות. יושב כאן אחד, כולם יודעים זה ממזר, כולם יודעים זה הוא, כל בעיה בראש העין זה הוא. איך אתה היית מרגיש? איך אתה היית מרגיש שם? אם אתה רוצה להיכנס פה, נותן לך שולחן שם בקד, שם תשב. אבל מה עושה דוד המלך, רבותיי? ויחזק דוד בשם אלוקיו, והוא מדבר ומשוחח עם הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא אמר לו בוקר טוב, אף אחד לא נענה על ראשו לדוד, אף אחד לא דורש בשלומו, לא מדברים אותו, בן אדם אחד. ומילא הוא היה פטור מדבר מאף אחד, ובין כך אף אחד לא מעוניין לדבר איתו, אף אחד לא מעוניין להיות במחיצתו. כן? אז מילא הוא לא אלוהים מי לדבר, אז הוא השתמש בזה לטובה. כן, אני יכול לדבר קודם לקדוש ברוך הוא, וכך הוא עשה. אבל אל תחשבו, בטח שהוא סבל מזה, לא היה ביזיונות, שפיכות דמים, בטח היה לו בלבולים איזה, חרה לו בפנים קצת, פה ושם, והרבה גם כן, אבל הוא התגבר על כל זה, אמר מה, תכלס, בינתיים בוא נדבר לקדוש ברוך הוא. כשהגיע שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא קורא לשמואל הנביא, אומר לו, לך לישי, לבית לחם, ותמשוך אחד הילדים שלו למשיח. הוא לא אמר לו איזה בן, אחד הילדים. אבל מה, שמואל הנביא מפחד משאול המלך, אם הוא ישמע שהוא בא למשוך אחד הילדים, הוא ירוג אותו. מה זה? אז מה הוא עשה? אז הוא מה, עשה ככה שהוא עושה לעשות, הוא הולך לישי לעשות זבח, לעשות טיש, לערוך טיש, כמו האדמו"רים עורכים טיש בליל שבת בסעודה שלישית. שמואל הנביא, הנביא, כן, אדמו"ר, הוא בא לערוך טיש אצל ישי. ככה זה היה
הנביא נוסע, אז כולם יודעים, שומעים על זה, שאול המלך שומע. מה הוא שומע? זה הוא הלך לעשות איש. עשות איש, בסדר. זכות אנשי בית לחם? למה לא? עד הרב, עד הרב, איך לחזק? המלך לא יכול להגיד שום דבר על זה, עד הרב ועד הרב, הוא שמח. טוב, ואיש היה חושב שבאמת הוא בא לערוך תיש. כן, הוא נכנס הביתה, אף אחד לא נמצא, הוא אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא שלח אותי למשוך אחד את הילדים שלך למלך. טוב, נו, מי זה יכול להיות? בטח הבן הגדול, אליאב, היה אדם מפי תורה, אדם חכם גדול, צדיק, לא פשוט, היה מגדולי הדור. הוא, איש והילדים שהיו מגדולי הדור. טוב, הוא מביא אותו. שמואל הרבי ראה אותו, גם כן הוא חשב בטח זה זה. ואתה למשוך אותו. והקדוש ברוך הוא אומר לו, בנבואה, לא, זה לא זה. השם, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. הוא, יש לו בעיה עם כעס, הוא... זה לא הוא. טוב, אומר שמואל הנביא לאישי, כשמע, זה לא זה. זה לא הוא. תביא השני, תביא את השני, גם כן, זה לא זה. שלישי, גם לא. השביעי, החמישי, השישי, השביעי, לא. טוב, ישי יודע, זהו זה. כולם יודעים, דוד זה ממזר. בוודאי זה לא זה. אז הוא ראה שזה אף אחד לא מהילדים שלו, אז ישי אומר לשמואל, לשמואל, נו בוא, בוא נערוך כבר את התיש. אז הבין, לא, זה טעה, אבל בוא נעשה את התיש. אז הוא אומר לו, תשמע, לא באתי פה לערוך תישים, אני באתי פה למשוך אחד הילדים שלך למלך. אולי יש לך עוד איזה דיבן? מה כן, יש אחד שם אדמוני, שם עם העדו זלזל בו ככה, מה? מה תביא אותו? טוב, הביא, ידעו מפורש, זה ודאי, זה ודאי, עם שבעה גדולי הדור, לא, אז הוא הממזר הזה, הוא התרבות רעה בבית ישי, הוא כל פשע שיש בבית לחם, זה הוא, זה פשיטה שזה לא, אבל טוב, הנביא אומר, יש ברירה, מביאים אותו. מביאים אותו, אז באמת שמואל הנביא גם כן התבלבל ממנו. זה, אדמוני קטן שכזה, אומר עליו, אדמוני מבחינת רצח, יש לו רציחה. אז הקדוש ברוך אומר לו, תקום, נכנס משיח השם. וקרה נס שמהקט, השמן שהיה צריך למשוך אותו, אז יצא לבד. אה? כן? יצא, קפץ לו. זה כולם ראו, ישי וכל השבע ילדים רואים את זה. ואז האמא כתוב, אבן מה עשו הבונים? הייתה לראש פינה. בית השם הייתה זאת, היא נפלט בינינו, זה היום עשה השם, נגיד לבני שמחה בו. זה כל הפסוקים שם אמרו, האמא ודוד. הכל פנים, נו עכשיו כבר ישי רואה, שבעה בנים, כל הגדולי הדור, רואים, הנה, זה משיח השם. ואז התגלה כל האמת, ש-28 שנה, חב-חב שנה, היה כאילו בזה ביזיונות. ועם כל זה רבותיי, עוד לא נגמר הסיפורים של דוד המלך. כבר עוד לא, לא, עדיין לא, לא התמלה השעה. אלא אחר כך, כשקרה הסיפור עם גוליאת, מהפלישתים, כן, שאול המלך שלח שם לחזית כל הגיבורים, כל החיילים, ואז הבנים של ישי גם כן, אליה וכל החבר'ה הגיעו לשם, הלכו שם לחזית ללחום איתם. ואז שאול המלך הבטיח מי שיתגבר עליו, מי שיפיל אותו את גוליאת, אז הוא יקבל את ביתו. איך קורא לבת הזאת? מיכל, כן. טוב, יום אחד דוד המלך נמצא לבד עם האבא, הוא עם הצון. אז ישי קורא לדוד, בוא, לך. נתן לו חבילה מזון לשלוח לחזית שם לבנים שלו וללך לשאול בשלומה מה קורה שם. טוב, הוא הלך, הוא שמע שם מדברים, אז הוא ככה דוד המלך התחיל להסתובב בין כולם ושאל מה פה העניין, מה פה הסיפור. אז סיפרו לו, יש את הגוליאת הזה שהוא חמנסן מקלל או מגדף, כן, מקלל. נו, אז ככה הוא התחיל ככה להסתובב, אליאב רואה אותו, אז הוא ככה פונה אליו בבוז, בלאג, אומר אחרי שהוא כבר ראה שהוא משיח השם.
הוא ראה הכל, הוא היה שם בכל הטקס הזה. ועם כל זה הוא עדיין פונה אליו, עדיין לא קיבל את זה, ופונה אליו בלג וקלש וכזה בוז, מעל מי נטשת מה תצון, והתחיל ככה לדבר איתו בזלזול. שאין הסיפור, כל הסיפור שם, כשפיל בסוף את גוליה, הוא קיבל על עצמו והלך לשאול, וגד, הסיפור שלם שם. אבל כל פנים רבותיי, ואחר כך ששאול המלך נודע לו כל הסיפור הזה שהוא נמשך למלך, אז התחיל לרדוף אחריו, וכמה הוא היה נרדף כל החיים מהפלישתים, אבשלום בנו, אישים בן גרי קללת נמרצות. בקיצור, דוד המלך מאז שהוא היה בהיריון באובה עד יום ההסתלקות שלו, כל הזמן ביזיונות. וזה רבותיי, זה משיח השם. מזה וכל המעברים האלו, השאלה היא מה קורה כאן? זה משיח השם? ככה משיח השם צריך לעבור מעברים? מלא קושיות, מלא סתירות, מלא אי הבנה, מלא קושיות. נו, יש אחד שיכול לתרץ פה משהו? אין שום תירוץ. יש תירוץ שלא יעבור את המעברים האלו? אין תירוץ. אין עצה שלא יעבור. וזה הדרך, ככה גודל משיח. מתוך כאלו ביזיונות, מתוך כאלו מרירות, מתוך כאלו מעברים קשים, שאפשר לשער ולתאר במוח איזה מיני הסתרות, עצם הדבר שבכלל עולה על ישי ספק. מה פתאום? אם באמת יש פה ספק אמיתי, איפה היית עד היום? זה לא טענה עליו, אבל טענה במהלך הזה. מה קורה כאן? למה זה קרה פתאום שעולה על דעתו? אם באמת היה פה שאלה אמיתית, אז הקדוש ברוך הוא היה, לא מביא את הקלן על ידי צדיקים, אז ודאי שאולי היה נותן בכלל שזה יקרה כבר בבועז. בועז היה צדיק יסוד עולם, הגדולה דור בועז. מה זה בועז היה? אז עצם הדבר שקרה, כל הדבר ששאלה פתאום על דעתו, ודאי זה היה מצד הכתרוגים שהיה שלא יוולד נשמת משיח ותו לא. אבל בכל אופן, אם אנחנו היינו מכניסים את עצמנו בתוך הסיטואציה הזאת, היינו מלאים קושיות. מה קורה כאן? והקושיות האלו מביא עצבים. אם אין תירוצים, אם אני לא מבין את המהלך, אז אדם מתחיל להתעצבן, מתחיל לקלל, נופל בדעתו, מתרחק וכו' וכו'. מה שקורה זה סיפורים שזה קורה עם כל אחד, שאם רחמן נצן לא מבינים מה קורה כאן, למה, ושואלים, הולכים לרבנים, הולכים לרב זה, לרב זה, פה ושמה, חפשים תירוצים, שיביש תירוצים, הכוונה בעיקר פתרונות, אין לי פתרון. ואף אחד אינו פתרונות, אף אחד בעולם אינו פתרון. אם דוד המלך היה רק רבני ופה ושמה, נו, היה מקבל פתרון? אף אחד לא נותן פתרון. חזר כבר מספרים אחרי הכל, מספרים, אריזל אומר לנו כבר אחרי זה הבשת מעשה, אכל קש עם הרבה מרה, ויש לו מלא קושיות. נו, יש תירוץ, יש פתרון? אין שום תירוץ, אין שום פתרון. זה המהלך. מה יצא מזה? יצא מזה משיח צדקנו, יצא מזה תהילים, משם, מכאלו מעברים. מצדיק אחר, מאיש לא יכול לצאת תהילים. מצדיקים אחרים לא יכול לצאת תהילים. תהילים יכול לצאת רק מדוד המלך שעבר כאלו מעברים קשים, מזה יוצא תהילים. מה זה התהילים? שעובר עליו מה שעובר, הוא צועק את הקדוש ברוך הוא, יש לו לב נשבר, יש לו מרירות כזו, צועק, וזה נברא התהילים. והמעברים, כל המעברים, וזה יצא תהילים. ודוד המלך יושב בכבודו של עולם, והיה נולד בכבודו של עולם, והוא משיח, והוא הכל, נו, אז לא היה משיח. משיח צריך לעבור מעברים קשים כאלו, שזה כולל כל הצרות של כל יהודי, ומילא יכול לצאת מכזה, ברוח הקודש כזה, יכול לצאת כזה תהילים. וזה מביא גאולה לעולם. אותו דבר, הייתי פעם לפני, יום אחרי החתונה, שום איזה סיבה, הייתי צריך לקנס לאיזה אדמור בבני ברק, קוראים לו אדמור מספלקסנדר. אביו גם היה פה בבני ברק,
אז זה האדמור של היום אמר לי בשם אביו, שבכל ההיסטוריה מדוד המלך עד רבי נתן לא היו שני אנשים כאלו שסבלו כל כך הרבה רדיפות ובזיונות. זה היה דוד המלך ורבי נתן. בכל ההיסטוריה, מי שיודע את ההיסטוריה של עם ישראל, לא היו כאלו שני צדיקים בעולם שסבלו כאלו בזיונות ורדיפות עד כדי הריגה. גם את רבי נתן רצפו אותו להרוג אותו, רצו להרוג אותו וניסו כמה פעמים להרוג אותו. ומי? גדולי עולם, אנשים גדולים. אמר שני אלו, ותראו מה יצא מרבי נתן, כזה לקוטי תפילות שכל בן אדם בעולם, אין בן אדם בעולם שהוא ימצא את עצמו שם. נעלים לתרופה, כאילו מכתבים, מחזקים, איפה בא כחיזוקים? אם אין מעברים, אם הכל בסדר, אם הכל דופק, אז לא צריך חיזוקים. אם אתה קם כאולי לחצות, הולך לשדה ומלא כמה דליים עם דמעות, אחר כך אתה חוזר ויושב עד אור הבוקר, לומד קבלה או עיון, ועוד עושה גם חידושים, ואחר כך מתפלל כמה שעות ותיקין שחרית, אז מי כמוני? מה, נצא חיזוקים? הכל בסדר. ועוד גם קדוש וטהור, נו, הכל בסדר. נו. וגם בעל חסד גדול, וגם זה גדול, וגם ככה גדול, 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 מכובד וגדול, כן. נו. אז לא צריכים עליהם לתרופה, לא לקוטי הלכות, לא לקוטי תפילות. אלא עבר מעברים כאלו על רבי נתן, או-או. לא, באמת, הלך כסדר בעבודת השם. אבל הוא כל כך הילה כזה לב נשבר, סבל כזה נהיה בדחקו, זה כאילו רדיפות, זה כאילו ביזיונות, והוא גם כן זכה לכזה מין דעת גבוה, שהוא הרגיש את עצמו, האדם הכי גרוע ליד אמות. אין יותר גרוע מרבי נתן, ככה רבי נתן החזיק את עצמו. רבי נתן פעם התבטא ואמר, אם היה צדיק, אם היה צדיק שיש לו לב נשבר כמוני, לא יודע איפה יש מקום בגן עדן משהו כזה צדיק. הרי הוא לא צדיק, הוא הרשע הכי גדול, הפושע הכי גדול רבי נתן. כך הוא הרגיש את עצמו, כך הוא סבר. אבל אם יש צדיק בעולם שהוא באמת צדיק ויש לו גם לב נשבר כמוני, אני לא יודע איפה יש מקום שלו כאחד כאן בגן עדן. אז תתארו לך מי זה היה רבי נתן. אז פה רבי נתן גילה לנו אם הוא בעצם שגם כזה צדיק, יסוד עולם כזה צדיק גדול מאוד, ויחד עם זה כזה לב נשבר שמרגיש את עצמו הפושע הכי גרוע. תסתכלו בליקוטי תפילות, זה התפילות שהוא התפלל לעצמו, זה היה התבודדות שלו האישית. רבי אברהם רבי נחמן מביא שני ראיות על זה. היה אחד שאביו רבי נחמן מטולצ'ין התחיל לסדר את הליקוטי תפילות בשביל ההדפסה, בשביל להדפיס אותו לדפוס, אז לא היה יכול לקרוא כמעט, אלא עבודה קשה לקרוא את התפילות. למה? זה היה מלא דמעות. אז אם הוא היה כתב לי, בשבילי את התפילות, לא בשבילו, אז זה היה צריך לדמעות. אלא הוא בעצמו, בשעת שהוא כתב, זהו מה שהוא התפלל. ומה הוא התפלל? שם משהו גנב, רוצח, נועב, כל העבירות, כל העבירות, הפושע הכי גדול בעולם, העבריין הכי גדול. ועוד ראי הוא מביא, אומר, אם זה היה כותב נוסח של תפילה, אז לא כותבים אוי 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 אבי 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 רחם רחם רחם. זה לא נוסח שכותבים בשביל לסדר תפילות, אלא זה ההתבודדות, שבהתבודדות כמו אתה אתה צריך אוי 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 אוי. תבין, אז מה שהוא דיבר הקדוש ברוך הוא עם דמעות, עם לב, זה מה שהוא כתב. הסתכלו שם בתפילות, תראו איזה עבריין רבי נתן היה, איזה פושע, איך הוא מחזיק את עצמו. פעם שאל אותי יהודי תלמיד חכם, אומר, הוא לא מבין איך אדם יכול ככה לכתוב על עצמו כאלה דיבורים. אבל הוא לא כתב על עצמו, זה הוא התפלל, כך הוא הרגיש, כך הוא בחל לפני הקדוש ברוך הוא, כזה לב נשבר, כזה מרירות היה לו. אבל יחד עם זה, יחד עם זה הוא התחזק מאוד, שכזה גרוע כמוני, כזה גרוע כמוהו, כמו שהרגיש את עצמו, אבל זוכה להניח תפילים, זוכה לטפף בציצית. תבין? על כל פנים, מה שהתחלנו מקודם לדבר, שכל אחד, הרי אף אחד פה מאיתנו אין לו את הבעיה שהכל הולך בסדר, הכל מסודר אצלו, ברוכניות וגשמיות, עם בני הבית, עם פרנסה, עם עבודת השם, ברוך השם, אין אף אחד פה
שהולך לו כסדר. לכל אחד עובר מעברים, או מעברים קשים מאוד, פה מבני הבית, פה מחינוך ילדים, פה מפרנסה, פה חובות, פה בעבודת השם, פה התאוות המידות מתגברים עלינו ונכשלים ונופלים, ופה אין הספק הלימוד שרוצים. בקיצור, מכל הכיוונים, מכל הסיבובים, אין מנוחת הנפש. עובר על כל אחד מה שעובר, זה מחכה לזיווג, זה מחכה לילדים, וזה כל אחד עם הסבל שלו. וכולם מחפשים תשובות, דהיינו פתרונות. אז רבי נתן אומר פה בהמשך, לפני שאני אמשיך פה, אני רק אגיד לכם פה קצת את הסוף. הוא אומר לו בפירוש, ולכאורה אין דברים אלו שייכים לתשובת שאלתך וצעקתך, אמרה מאוד, כל משהו עוד מעט אני אקרא. אך ידעתי בני, ידעתי מה חובך יותר ממך. אבל מה אני כותב לך, מה אני אומר לך, תדע לך. הוא כלל הדבר לך ולכולך יוצא בך. וכל אחד שובר מעברים ומחפש פתרונות, אומר רבי נתן שאין בידי להשיבכם כלל. אין פתרון. מי שעוד מחפש פתרונות, זה הסבל. עיקר הסבל, יש אחד מגדולי חסידי, אחד מגדולי חסידי ברסלב, לא נזכיר את שמו עכשיו, או אכל מרה בחיים, אכל במנה קדושה מאוד מאוד מאוד, ועד היום אוכל מנות קדושות של סבל וביזיונות, משהו אדיר מאוד בסבל. אחד בזה הוא אחד מגדולי הדור בסבל, חוץ משהו תלמיד חכם גדול וצדיק, אבל סובל מהמשפחה, אי אפשר לשאל לתאר מאשו אברך, מאיזה סבל הוא סובל, מאשו התחתן. וזה הולך עם הבנים שלו ועם הנכדים ונינים, השם הרחם, וזה הולך הון טון תפות של כספים, בקיצור, זה נורא והיום. אז הוא אמר לי פעם, מתי הפסיק לסבול? שהוא כבר לא חיפש פתרונות. הוא הבין, אין טוב בעולם הזה. בעולם הזה צריכים אדם למעל יולד, וצריך לדעת, זה המהלך. אין פה תשובה. אין פה פתרונות. זה הפתרון, זה התשובה. שזה רוצים ממך. אתה רוצה, לך מצטייר מה זה להיות עובד השם, שאני אהיה מסודר בפרנסה, שלום בית מסודר, חינוך ילדים מסודר, יש איזה עשיר, נותן לי כל ראש חודש, על ראש חודש, בא אליי בשעה 11 בבוקר בדיוק בכל, נותן לי פנקס שקים חתומים, אומר, מה שאתה צריך? אל תשאל אותי שום שאלות. פתוח, שק, 25 שקים חתומים, ואל תשאל, אתה צריך לחתן ילד, כמה זה יעלה לך? $250,000, אל תשאל אותי אפילו. שוב, $250,000. בקיצור, אתה רוצה להחזיק את הילדים שלך, תחזיק אותם. מה שאתה צריך ומה אתה רוצה, אל תשאל אותי, תשב במנוחת הנפש לגמרי. אתה צריך וולבו, קדילק, נהג צמוד. אל תשאל שאלות, יש צ'ק פתוח. תרשום, תלך לאיפה שמוכרים אוטואים שם, תוציא צ'ק, כמה עולה שם, וולבו, קדילק, מה שאתה צריך. העיקר, שם בשקל, שום דבר. כשחוזרת בבית, שום בעיה. קח שלוש עוזרות. העיקר שאשתך לא תבקש ממך מילה אחת. וגם תיקח מלמדים הכי טובים פרטיים, אחרי בית ספר, מלמדים ומלמדות של הבנים ובנות, ככה תושב, אתה תשב פה במקלט על התורה ועל עבודה, ואתה מתחשק לך לבנות בעניין פה בשביל חנוך, בשביל הכולל, גם כן, מה שצריך בשביל המנוחת הנפש שלך, שלא יפריע לך בעבודת השם שלך, מסודר. תבין, זה מסתער בין עבודת השם, וכך הולך דוחק סדר. דפק שעון, וזה עבודת השם, וזה לכולנו מחכים לזה. פחות יותר, זה מה שמחכים לכולם. זה מה שכולם רוצים, ובוודאי היה מן הראוי. באמת היה ראוי, בחיים מורן באמת זה מובא הדבר הזה, שהצדיק רוצה, והיה יכול, ויכול, לתת לכל אחד וילה עם פרדסים, הכל, באמת שיהיה הכי טוב. למה? לרפת צריך שיהיה טוב. זה שרוצח, לבוש, או לידי מה, לכל העבריינים, לכל הפושעים, לכל הרוצחים, לכל החוטאים ומחטאים, עליהם מגיע את השירות. לא, באמת, לבני תורה, מגיע כל טוב. באמת ככה היה מן הראוי, לכתחילה, ככה צריך להיות. אבל בינתיים, מה לעשות? יש עניין של בן המלך ובן השפחה שנתחלפו, יש היכלי התמורות, יש הרבה קטרוגים, יש
שאדם רוצה ללך בדרך השם, הוא רוצה קרבת השם, יש המון כתרוגים שאי אפשר עדיין לתת לנו את זה. זה יהיה בזמן משיח צדקנו, יהיה אז תיקון העולם, אז כבר נגמר הכתרוגים, נגמר כל הבלבולים, אז בעזרת השם נזכה לזה באמת. אבל עכשיו עדיין מצב של היכל התמורות, אז חייבים רבותיי, זה המצב, כל אחד עם המעברים שלו, ואין לך רשות ואין לך סיבה אפילו להסתכל בחלון של השני, מה קורה אצל השני, למה התחיל ככה ולמה התחיל ככה. אל תשאל שאלות, אבל אין, זה לא שייך, כל השאלות לא שייכים, בגלל הכל זה הבורא עולם, שהוא מנהיג, הוא יודע בדיוק מה בשביל לקרב אותך, מה צריך שאתה תבוא בשביל לקרב אותך לעבודת השם, ומה אתה צריך בשביל לקרב לעבודת השם, איזה מעברים אתה צריך בשביל קרבת השם. אבל היסוד תמיד בכל מעשיו, כמו דוד המלך, תמיד ויחזק דוד השם אלוקיו. היה כזה מין הסתר פנים, הסתרה בתוך הסתרה, בתוך הסתרה, אלף הסתרות בלי סוף הסתרות, כן? אבל מה דוד המלך יודע? דבר אחד, יש דבר אחד בלבד, יש בורא עולם, פונים אליו, מדברים איתו, מבקשים ממנו, וזה קרבת השם. אז אומר פה באמת רב נתן, הוא כלל הדבר לך ולחלקי יוצא בך, שאין בידי להשיבכם כלל. אין תשובה, אין פתרונות. זה המהלך שהקדוש ברוך הוא מוביל אותך, תאמין באמונה שלמה, זה הטוב שלך, מפה יצמח הקרן הישוע שלך. ואי צרה אל יעקב וממנה יבשיה, מהצר בעצמו, מפה אתה תבשה. מה הכוונה? זה לא איזה תשובה ממנה יבשיה, שזה איזה, אין דרך אחרת להושיע אותך רק בדרך הצר, כמו שהזוהר הקדוש אומר, שבול עץ שרוצים שיתפס בו האש, כן? פעם היו מסתיקים את הבית עם תנור, עם עצים. אז כשאתה עכשיו קורט אש באמצע החורף, אז הוא מלא לחות, אז האש לא תופס בו, האש לא יכול לתפס בו, כבר שהוא מלא עם מים, מלא עם לחות. אז מה עושים? קורטים את העצים, מייבשים אותם בקיץ, ואז בחורף יש, שמים כל הקיץ הוגים במחסן עצים, מייבשים אותם ואחר כך, כן. אז יש בחורף, אבל מה קורה אם אדם לא הזמין, לא התכונן בחורף, בקיץ, אז עכשיו הוא קורא עץ, אז מה עושים? מבקשים אותו, מקים בו, אז ככה יוצא, זה כמו אתה לימון, אפשר לשחות, אבל זה אי אפשר לשחות, מקים בו, זה הקאות שמקים בו, ככה יוצא הלחות שלו, ואז יתפס בו האש. אומר הזוהר הקדוש, אותו דבר, הגוף של הבן אדם הוא מלא לחות, מלא לחות. איזה סוגי לחות? של תאוות רעות, נידות רעות, בעיקר הגאווה על כולם. אז באמת רבינו אומר, אז אומר לי, אם רוצה שיתפש בו האור של הנשמה, האור הלכי בתוך הגוף, אי אפשר שיתפש בו, אבל אדם הזה מלא גאווה, וגאווה זוכה רגלי השכינה. אז באמת אומר רבינו, כשאדם נכנס בעבודת השם, אומר רבינו, אזי הדרך, שימו לב, אזי הדרך שמרים לו התרחקות. שימו לב מה שרבינו אומר, אזי הדרך, כדי לקרב אותך באמת לקדוש ברוך הוא, אז תדע לך, הדרך הוא שמרים לו התרחקות. זה הדרך היחיד שאפשר לקרב אותך באמת לקדוש ברוך הוא. ואם היו נותנים לך כמו שאתה רוצה, כן? הכל על מגש זהב, כמו שאמרנו מקודם, כן? הכל מסודר ויש עשיר שמחזיק אותי ואין לי שום בעיה, אז כל עבודת השם, זה לא היה עבודת השם, הייתי מקבל כזה בעצם, כזה מילוי בעצם, ואז הייתי מתרחק יותר ויותר מהקדוש ברוך הוא. בגלל אין דבר שמרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא כמו הגאווה. על עבירה כתוב השוכן איתם בתוך תומותם. אם אדם עשה עבירה חלילה, אבל הוא מודע לעבירה שהוא עשה, וכואב לו שהוא עשה עבירה, יש לו לב נשבר, יש לו מריאות מעבירה, לא מדבר עצות, מרה שחורה, בלבולים, נפילה בדעת, לא, זה אסור, אבל הוא זוכר שירגיש כאב חטאה ויש לו מזה מרירות ולב נשבר, כן? אז עליו נאמר, השוכן איתם בתוך תומותם. פסוק מפורש בתורה, השוכן איתם בתוך תומותם. אבל רחמן נתן, אדם שהוא בעל תורה,
עובד השם גדול, כמו שאמרנו, הולך לשם מוקדם, קם חצות, הכל דופק, והוא יודע מזה, והוא מחזיק מעצמו. אז עליו נאמר, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחת. הקדוש ברוך הוא לא יכול להיות איתו בדירה אחת, בכפיפה אחת. הוא דוחה רגלי השכינה. איך זה יכול להיות? פה אתה אומר, זה עושה עבירה, השוכן איתם בתוך תמותה, ופה אתה אומר, אדם תמיד חכם, עובד השם, הוא דוחה רגלי השכינה. חליל וחש, שלא ישתמע מפה, שאם כן, בוא נעשה עבירות ונעזוב. ולעזוב דימות תורה ודרך תורה ודרך מצוות, חלילה, חלילה שיהיה לדעת כזה דבר. אלא הכוונה היא, אנחנו מצד עצמנו ודאי צריכים להשתדל ללך בדרך השם, ולדעת אין שום דרך אחרת. תורה, תפילה, מצוות ומעשים טובים, זה הדרך, אין שום דרך אחרת. אבל עובר, מן השמיים מעבירים אותך מעברים, אז על זה תדע את האמת. למה מעבירים אותך מעברים? למה באמת לא מכבדים אותך כמו שאתה רוצה? הרי בסך הכל מה אתה רוצה? רוצה לעבוד את השם. אבל אתה, אם ילך לך כמו שאתה רוצה, אז אוי ואבוי מה היה. היית מתמלא עם גאווה, ואז זה לא היה תכלית. ובוודאי שהתכלית זה תורה, ספינה, מצוות ומעשים טובים, לקום חצות, להתבודד, למלות כל יום כמה כוסות עם דמעות, ודאי. אשרי ואשרי מי שזוכה לזה. ודאי זה הדרך, זה הכיוון. אבל אם זה מביא לך גאווה, אז מה עשית? אז מה עשינו? אז הקדוש ברוך הוא מרחם עליך ואומר רבינו, כשאתה נכנס ואתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר רבינו, אז היה דרך, אין דרך אחרת, בגלל כמו שהזוהר הקדוש אומר, שאם רוצים שיתפס באור הנשמה, אבל הלחות, הגאווה מפריע פה, אז חייב לעבור מעברים. אז מילא אומר רבי נתן כאן, אין תשובה, אין תשובה, אין פתרון שלא יעבור עליך, חייב לעבור. אבל חייב לעבור, אבל אתה תמשיך הלאה לחשוף לקדוש ברוך הוא. אל תעשה ברוגז עכשיו עם הקדוש ברוך הוא בגלל שלא נותן לך. אל תתייש, אל תיפול בדעתך, אלא תלמד מדוד המלך מה עושים שובר, מתחזקים בשם. מה כתוב בפסוק? הוא פרעה יקריב לאביהם שבשמיים. זה אתה, זה מה הקדוש ברוך הוא שולח פרעה בשביל להחיק אותנו, חלילה. הוא שולח פרעה בשביל להקריב אותנו. פרעה זה לא שונה הפרעה. כל הפרעות שיש לאדם זה הכל בשביל לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, לא בשביל להפריע אותנו ולהתקרב. כל מעבר ומעבר שאדם עובר הוא צריך להבין, זה בשביל לקרב אותי. איך אני אתקרב פה עכשיו? חתם סופר אומר שאברהם אבינו בחר דווקא בחברון את השתיים. לא, תקח סדום ומורה, שם היה ארץ מלאה עם דשא, מלאה עם מיינות, הכל היה שם מלא ישירות. וחברון זה עיר של טרשים, שאין שמיים, אין זה, לא צומח שם. אז שואל לך את המסוף עליו, למה הוא בחר שם? אז הוא אומר, די כי בשביל זה הוא בחר שם. שהוא צריך תמיד להגיע לקדוש ברוך הוא. כי אם יהיה לו שפע, הכל בסדר, הוא ישכח מהקדוש ברוך הוא. אז אף הוא בחר בכזה מקום שיהיה מלא בעיות, מלא צרות, שהוא תמיד יצטרך להגיע לקדוש ברוך הוא. וזה, זה קרבת השם אמיתי. לא שאני מסודר, הכל בסדר, אני לומד טוב, אני מתפלל טוב, אני כבר... אז אתה בא להתבודד, נו, אתה יכול. ועוד אתה מרגיש את עצמך צדיק, ועוד מרגיש את עצמי כמוני, נו, אז אתה יכול, ממה אתה תדבר מהקדוש ברוך הוא? אתה תדבר מהלב? תדבר מהפה כמו תוכי. אבא, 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 תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לי. למה תן לי? תן לי, שאני כמו אתה. לוקחים את הקדוש ברוך הוא בשביל, נו, איך אומרים, בשביל... כן, יש מילה יותר נכונה, בשביל ש... אתה מבין? כן, אתה מבין? במקום לבקש מהקדוש ברוך הוא מה אתה רוצה ממני, כל הזמן מבקשים בורא עולם מה אני רוצה ממך בורא עולם. התכלית זה להגיע מה אתה רוצה ממני בורא עולם. זה התכלית, שזה באנו לעולם. ושאנחנו נהיה נכנעים לקדוש ברוך הוא, וזה הטוב. מה היה העונש של הנחש? כולם שואלים. הרי אין בריאה בעולם מבורך כמו הנחש. אומר לו, והפר תאכל כל ימי חייך. יש מקום שאין הפר? כל מקום יש הפר. אז זאת אומרת, הוא נתן לו פנקס שקל. פתוח. נתן לו כזה השירות. אין בושי, לך יש לו אוכל. אבל הוא אומר, זה העונש. שזרק אותו, לא, אל תור, לא נצא אותך יותר.
כמו אב אומר לבן, קח 50 שקל ותעזוב אותי. נו, זה, יש ילד בעולם נורמלי שרוצה לשמוע ככה? מאבא שלו, זה העונש הכי גדול. אל תיתן לי 50 שקל, ואל תזרוק אותי. לא מדבר אם זה אבא טרללה, שנמאס לו לחיות איתו, זה משהו אחר. אבל אבא טוב, אבא אוהב, אבא נחמד. ופתאום אבא פתאום אומר ככה לבן נורמלי, ככה, זה עונש, עונש חמור מאוד. וזה באמת כתוב בפרשת תולדות, רבינו בחיי, פרשת השבוע, כתוב, היתר יצחק ונוכח אשתו, כי הכרה היא. מה הייתה, רבותיי, מה הייתה הבעיה ומה היה הפתרון? הבעיה זה כי הכרה היא, והפתרון זה תפילה. אז איך, איך זה, שאדם הולך לרב, יש לו איזה בעיה, שיש לו שאלה, בעיה, כן? אז מה, מה הדרך? שהרב קודם אומר את התשובה, ואחר כך הבן אדם אומר את הבעיה, אה? הוא. מה הוא? הבעיה, קודם הבעיה, אחר כך הפתרון. נכון. נכון. אבל בפסוק לא כתוב ככה. פסוק קודם כתוב את הפתרון, אחר כך את הבעיה. ויתר יצחק לנוכח אשתו, זה הפתרון. כי הקרה היא הבעיה, היה צריך לכתוב ההפך, אומר שואל רבינו בחיי. תעשה, הפסוק היה צריך לספר לנו את הבעיה, ורבקה הייתה הקרה, ובעקבות זה בא הפתרון, ויתר יצחק, לא לכך אשתו. כך שואל רבינו בחיי. לעיקר זה התירוץ. אומר, אומר רבינו, רבינו בחיי, לא. יש לאב המלך, כל מה שצריך, בבית המלך יש הכי טוב. אם צריך איזה מורה מיוחד, יש לו. אם חליל אחד צריך איזה פרופסור גדול, הפרופסורים הכי גדולים נמצאים בבית המלך. וכי הכל הכי טוב יש בבית המלך. אז בן מלך לא צריך שיהיה לו שום בעיה. רבותיי, נו, אז עם ישראל צריך שיהיה להם בעיות? אנחנו בנים אתם לשם אלוקיכם. אבא שלנו הוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והוא הכל יכול. שמה אצל המלך בשר ודם, אם חליל וחש יש לפעמים איזה מחלה קשה שהפרופסור הכי גדול גם לא יכול, הוא לא, הוא, לא, הוא לא כל יכול. יש כאלה בעיות שגם בבית המלך אין פתרון, אבל אבינו שבשמיים הוא כל יכול. רבינו אומר, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ממשולש מרובה. תיקח משולש, תעשה אותו מרובה. נו, מי שיכול לעשות מרובה? אומר רבינו, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מזה מרובה. אין סכנה, אי אפשר להבין כזה דבר. תיקח משולש, תעשה אותו מרובה. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. נו, אז אם כן, ואנחנו הבנים שלו, לעם ישראל לא היה צריך שיהיה שום בעיה, ואנחנו מלאים עם בעיות. אז איך זה? איך אפשר להבין כזה דבר? אומר רבינו בחיי, תשמעו, עמוק עמוק עמוק. אומר רבינו בחיי, כביכול הקדוש ברוך הוא יש לו בעיה. לנו אין שום בעיות. הקדוש ברוך הוא כביכול יש בעיה, ויש לו פתרון. מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא? הוא מתאבל לתפילות שלנו. הוא מתאבל לתפילות של יהודים, של כל יהודי. אבל אנחנו לא מתפללים, אנחנו מסודרים. יש לנו אבא, מלך מלכי, אנחנו הקדוש ברוך הוא, כל יכול. אנחנו מסודרים, אז לא פונים אליו. אז הקדוש ברוך הוא יש פתרונות. הצרות שלנו זה הפתרון של הקדוש ברוך הוא, שעל ידי זה אנחנו פונים אליו. אז רבותיי, יש תשובה? זה התשובה! הצרות שלנו, הבעיות שלנו, זה הפתרון של הקדוש ברוך הוא. אז יש מה להשיב? מה אתה רוצה? רוצים ממך, אתם רוצים ממך, שמתוך הבעיות שלך, מתוך הצרות שלך, תפנה לקדוש ברוך הוא. אל תגיד בעולם, אתה תעשה לי, אני אעשה לך. הוא לא צריך את הטובות שלך, הוא צריך אותך בכלל, הוא צריך אותנו. אבל הוא מתאבה אלינו. הוא מתאבה, הוא מתאהב בנו. הוא רוצה אותנו, הוא אוהב לשמוע אותנו, אבל אנחנו לא מדברים איתו, אנחנו מסודרים. העסק מסודר. גם פרנסה, גם שלום בית, גם ילדים, גם פרנסה, גם עבודת השם, הכל דופק. אין לי פרה, אין תאבות, אין לי דוטאות. נו, אז, אז, אז מי יפרנס את הקדוש ברוך הוא? אז הקדוש ברוך הוא יש פתרון. נו, אתם מבינים למה אין תשובות? בגלל זה הפתרון, הצרות שלנו זה הפתרון שלו. נו, אז מה היהודי לא יעשה בשביל מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? ברגע שאדם יבין אין פתרון,
זה הפתרון, זה גוף הפתרון, זה הפתרון שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי, הוא רוצה אותי, הוא לא רוצה שאני אעזוב אותו. אנחנו רוצים לעזוב אותו, אנחנו חושבים שרוצים עבודה, שאנחנו רוצים להיות מסודרים, גמרנו, שקט, לא מחפשים בעיות יותר. תדפוק הכל, באמת, לא צריך להגיע לקדוש ברוך הוא, לא צריך להגיע לאף אחד וגם לא לבור עולם. עצמו מפעם לפעם נזכר להגיד לו תודה רבה, גם זה ספק, אבל אולי הנה הכל היה דופה, אוי ומוי, היינו לגמרי מנותקים מהאבינו שבשמיים. כן, היינו לגמרי מנותקים מהקדוש ברוך הוא. אבל מה התכלית, למה נברא העולם? אך ורק בשביל קרבת השם. אז מה נבדה התשובות, הבעיות שלנו זה התשובה. פיליפ לאות רבותיי, השוינו, השוינו, שיד הדשמה גדולה. אז בואו נקרא לכם קצת את המכתב פה. אומר, ועיקר כבר ידעת אתה וכיוצא בך. אתה רב יצחק הבן שלי יודע כבר, וגם כן אתם התלמידים יודעים. ואף עוד שאתם יודעים, ואני מודיעכם עוד, אני עוד יודיע לכם. ולא פעם אחת ולא פעמיים, כי אם פעמים אין מספר אני יודע לכם. שמה? שבוודאי האמת, כאשר כתבת שתהילה לקהל, שבאמת האמת הוא כמו שאתה רב יצחק בני כתבת אליי, שתהילה לקהל גנוז איתי, גנוז אצל רבי נתן, רפואות אמיתיות. וסמים דאורייתא, סמה דחיה, סמים של חיים לכל בן אדם. ומה הסמים? מה רבי נתן כל הליקוטי הלכות וכל העולים לתרופה? הוא לא נותן לך פתרונות על הבעיות שלך, אלא הוא מחזק אותך בתוך הבעיות שלך. הוא נותן לך דעת להבין. הוא מאיר לך דעת של דוד המלך. הוא מאיר לך דעת של אברהם אבינו, כמו שדיברנו לפני שבועיים, והיה את המקום מרחוק. הסתירה פה, כי מי צריך יקרא לך זרה. ופה אומר לו, ועלי שם לעולה, איך זה יכול להיות? עוד אין לו ילדים, אז איך יתקיים כי יצחק לך חזרה שבו אני הולך, שאני עכשיו הולך לשחוט אותו? אבל אברהם אבינו לא שואל שאלות. הוא יודע שאי אפשר להבין הנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא יודע דבר אחד, אני צריך לעשות מה שבורא עולם אומר לי. כאילו מין דעת רבינו ורב נתן מאירים בתוכנו, לאנשים, מילא דוד המלך אתה אומר לי, אתה אומר לי, אברהם אבינו, אבל אני כזה בוזבוז קטנצ'יק, מה אני בכלל? אתה רוצה שאני אעמוד בכלא ניסיונות? מילא דוד המלך. כן, אתם מבינים רבותיי? אבל זה מה שאומר כאן רבי נתן, שתהילה לקהל גנוז איתי רפואות אמיתיות וסמים דורייתא, סמא דחיה לכל, דיבורים יקרים ונפלאים אשר אין ארוך עליהם, המלאים עצות ורפואת הנפש והגוף והצלחות נצחיות לכל. אתם שומעים? דיבורים יקרים ונפלאים אשר אין ארוך עליהם, המלאים עצות ורפואת הנפש והגוף והצלחות נצחיות לכל אשר אי אפשר לבאר. אבל מה, אך כולם סתומים ונעלמים בכמה וכמה הסתרות מבית ומבחוץ, הסתרות שבתוך הסתרות כמעט בלי שיעור. לולא השם עוזר לי ולכם בזכותו וכוחו הקדוש ובדרכיו הנפלאים של רבינו לגלות ולהודיע ולהעיר בלב החפץ ברפואת נפשו באמת. מה הכוונה ברפואת נפשו באמת? שהוא באמת מחפש קרבת השם, הוא לא מחפש מילוי בטן, הוא לא מחפש להישאר עם התאוות והמידות והגאווה שלו וגם להיות תלמיד חכם גדול וגם עובד השם גדול, אלא באמת מחפש רפואת הנפש, הוא יתרפא, שיתרפא מכל התאוות, המידות רעות, ובאמת ידבק בשם יתברך. אז זה מהלך אחר כבר, זה צריך לעבור כאילו מהלכים קשים מאוד, צריך לעבור כאילו הרי חושך, צריך לעבור כאילו ניסיונות וכאילו קשיים. האדם עומד משתומם, מה, איך, מו, מה לקושיות, מה, איך, איך מפה יצמח משהו, איך? הרי אני רוצה לעבוד את השם, אז מכאילו מעברים, הכל הולך הפוך על הפוך. וכפשוטו, אני קשה לי ללמוד, קשה להתפלל, קשה להתגבר על תוות, נכשל, נופל, מה קורה כאן? אז מה הרב נתן? הוא לא נתן לנו פתרונות שזה לא יהיה. רק הוא נתן לך פתרונות, הוא מאיר לך דעת נפלא כזו, שאתה תתחיל להבין שפה להחזיק מעמד, פה להחזיק בקדוש ברוך הוא. ואז איך אמר לי רב ישראל ברא הסבא? אמר לי אישית כמה פעמים, אמר את זה להרבה אנשים, שמעו את זה ממנו.
הוא אמר לי תמיד, הרי הוא עבר בחיים מה שהוא עבר, הוא, איזה ביזיונות, איזה שפיכות דמים, איזה רדיפות, איזה עניות ודחקות, איזה איסורים בגוף. אבותיי עבר, הוא, אז מה אמר לי בעת זקנותו? אמר לי כך, אמר, היום אני רואה שכל החושך וכל המרירות וכל הגיהנום שעברתי בצעירותי, אז כל החושך היום נהפך לאור גדול, מאיר כזה אור. החושך שהיה אז מאיר לי היום, מאיר לי אור התורה, מאיר לי אור הצדיק, מאיר לי נועם השם, מאיר כזה מאירות, כזה אור יש לי מזה. וכל המרירות שסברתי היום זה כזה מתיקות, וכל הגיהנום שעברתי זה כזה גן עדן. אז מה הוא מתחרט? למה הוא לא סבל יותר? זה דעת של רבי ורבותיי, זה מה שרב נתן מגלה. לא יצא לך פתרון מסודר. מה מסודר? מה זה נקרא מסודר אצלך? מסודר שאתה יושב על הכיסא קורסה, על הקורסה, ואתה אלוקים? זה נקרא מסודר אצלך? אין בן אדם יותר לא מסודר כמו אתה, ואתה הכי מבוחד מהקדוש ברוך הוא. המסודר האמיתי שעובר ואתה מחזיק בקדוש ברוך הוא. נכון, בהתחלה, עד שאדם מזדכך, אז הוא רואה חושך, הוא רואה מרירות, הוא מרגיש מרירות, הוא רואה גיהנום לפני העיניים. אבל אחר כך שהוא מחזיק מעמד בתוך כל המעברים, הוא מחזיק עם הצפורניים, עם השיניים, הוא מחזיק בקדוש ברוך הוא במה שהוא יכול. פה קצת תורה, פה קצת תפילה, מה שרק יכול, שמות הצדיקים. אני הקטן שלי, רבותיי, מה שעברתי לפני 20 שנה עד היום עובר מה שעובר, אבל היום זה כבר מתיקו את המעברים. אבל פעם, איזה גיהנום היה לי, רבותיי, כמה שאני אספר לכם, לא יכול לגמור. בבוקר הייתי אומר מי יתן ערב, וערב יתן מי יתן בוקר. היה לי מר בחיים, מר, מה זה מר? אבל בסייעתא דשמיא גדולה, בכוח הצדיק, זכות רבי נתן, החזקתי מהציפורניים, אבל לא הרגשתי כלום, שום מתיקות לא היה, שום אור לא היה, בקצה המנהרה לא ראיתי את האור. איזה גיהנום, איזה גיהנום! רבותיי, אני יכול להגיד לך, היום הרבה יותר קשה לי מצד אחד, אבל היום זה כבר מאיר. מאיר הדיבורים, אז אני כבר יודע, זה המהלך. אתה רוצה קרבת השם, זה המהלך. זה, וככה תזכה. רק ככה, רבותיי. זה מה שרב נתן מאיר. אז תראו מה כתוב פה, אני כבר מסיים. אז הוא אומר כך, לולא השם עוזר לי ולכם בזכותו וכוחו הקדוש ודרכיו הנקלעים, לגלות ולהודיע לעיר בלב החפץ ורפואת נפשו באמת, ובזה אנו מחיין עצמנו זה כמה. אבל מה הוא אומר פה? אך זאת תדעו, שכל אחד כפי תשוקתו וחפצו וגיעתו, כפי מה שחותר וחופר בפיו ובלבבו, למצוא מה שכתוב בפרשת השבוע, למצוא המים מתוך הבארות הקדושים, באר מים חיים, אשר חפרו בימי אברהם ויסתמו פלישתים, וימעלו מפר, ויצחק אבינו שב וחפרם, והיו לו כמה מריבות, ועסק עליהם, דהיינו, רב עם זה, רב עם הפלישתים שם, כי התעסקו עמו הרבה המונעים שהיו נקראים אז פלישתים. אבל בכל דור ודור, כל אחד יש לו את הפלישתים שלו. שאנחנו, שהעניין שהוא, כמו שרבינו לי בתורה, חלק שני, עניין שצריכים לחפור את האמונה, צריכים לגלות את האמונה ולגלות את אמונה, איך מגלים אמונה? שאדם יושב על קורסה עם בטן מלא? הכל מסודר אצלו? מזה אי אפשר לגלות אמונה, מזה מסתירים אמונה. וגם בטן מלא עם עבודת השם, גם זה יכול להסתיר אמונה מאדם. דווקא מעברים, דווקא קשיים, ואתה מתחזק בשם, פה מתגלה האמונה. כל הניסיונות, זה מנוסס את הבן אדם, זה מקרב את הבן אדם לקדוש ברוך הוא. אם אין ניסיונות, אי אפשר להתקרב לשם. אפשר להיות אלוקים לבד, זה כן, אבל להתקרב לשם אי אפשר. דווקא המעברים. אז אשר חפר ומצא באר מים חיים וקרא שמו רחובות, ואף על פי כן עדיין הם סתומים, כי מאז ועד הנה כמה וכמה יגעו הצדיקים והנביאים שבכל דור לחופרם ולגלותם,
ואי אפשר לבאר בכתב אפילו מה שמתנוצץ בליבי בזה. אבל מה, אבל צריך לדעת מצד אחד כבר פעלו הצדיקים שבכל דור הרבה, וגילו לנו מאז ועד עתה, בפרט מיום קבלת התורה שזכינו על ידי הרועה נאמן משה רבינו עליו השלום, וכל הצדיקים שבאו אחריו, אחרי משה רבינו, שכל אחד מבני העלייה הגדולים חפרו בארות מים חיים לרפות החלוי נפשות בני ישראל. אבל מה? אבל עדיין הם סתומים. עדיין צריכים לחפור עוד ועוד. והיום זה הרבינו, על ידי רבינו ועל ידי רבי נתן, יש לנו את הכוח להמשיך לחפור את האמונה, לגלות את האמונה מתוך החושך, מתוך המרירות, מתוך כל הגהנום הזה. שאם אדם רק מה שרוצים, רבותיי, מילה אחת, וזה צריך כבר לסיים. רבותיי, מה שרוצים, דבר אחד מהבן אדם. בן אדם שואל כל הזמן, מה רוצים ממני? מה רוצים ממני? מה מונח בתוך השאלה שלי? מה מונח בתוך השאלה, מה רוצים ממני? אדם לא מבין. הרי מצד אחד אני קורא בספרים הקדושים, שומע רבנים שצריכים ללמוד תורה, צריכים להתפלל, צריכים להיות יהודי שמור, צריכים, ואני מתכון, אני כבר נכנעתי לזה, אני רוצה, קיבלתי את עצמי, הפקרתי את כל העולם הזה, עזבתי את הכל, באתי הנה, ולא דופק שום דבר, לא הולך כלום. מה שאני רק רוצה לעשות, לא הולך, אני רוצה ללמוד בהתמדה, לא, יש הפרעות, פרנסה, יש הפרעות מהאישה, יש הפרעות מהגוף, מזה, מזה, מזה. מה קורה כאן? אז אדם שואל, אז מה רוצים מהחיים שלי? פה צועקים לי ככה, פה אני רואה בספרים ככה, ופה אני נכנע, אני מקבל מה שכתוב בספר, אני נכנע מה שהרב אומר, אני בא לעשות, לא נותנים לי. אז מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני אוכל עליה, בוא, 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 בוא. אתה בא אליי, נותן לך שתיר עליה. בוא, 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 בוא. אז בא עוד פעם, אני נכנע עליך, אני בא. מה אתה רוצה? נותן לי בוקס. טוב, אני נכנע אליך, טוב. בוא, בוא, בוא. אני בא עוד פעם, עוד פעם בוקס. מה אתה רוצה? אתה רוצה לענות אותי? שזה ברץ אותי בעולם? שלענות אתה קורא לי? אתה לי בוקס, פליק. אז כולם שואלים, אז מה רוצים ממני? אז מה רוצים? מה קורה כאן? זה מהלך? איזה מהלך זה? רבותיי, לא רוצים שום דבר מאיתנו. רוצים דבר אחד, רוצים מאיתנו. להחזיק בקדוש ברוך הוא בכל מצב, וזה, אך ורק זה, יקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. שום דבר אחר לא יקרב אותנו. שזה יהיה ברור. רבותיי, תדעו לכם. אני רוצה להגיד משהו חריף, אבל שתבין אותי נכון. לפי כל השיחה, אפשר להבין, אם כל זה אני אסביר. לא חצות, לא תורה, לא מצוות ומעשים טובים, ולא שום דבר בעבודה שם יקרב אותך לקדוש ברוך הוא, אלא אך ורק המעברים שאתה ממשיך לרצות לקום חצות, אתה ממשיך לרצות ללמוד תורה, אתה ממשיך לרצות להתקיים תורה ומצוות, ואתה כמובן גם משתדל את המקסימום שאתה יכול. הוא אומר בפירוש, המקסימום לא מבקשים, הוא אומר בפירוש, אני חייב להגיד לכם את השורה הזה. אומר על עניין של צריך להגיעות, אבל אומר, ואין צריכים יגיעות שאי אפשר לסובלם. לא מבקשים ממך יגיעות שאתה לא יכול לסבול. לא מבקשים ממך יגיעות של חזון איש. תשכח מזה. זה שקר, מי שאומר לך כזה דבר, הוא שקר, הוא רמאי. אין כזה דבר. לא רוצים ממך עם הכלים שלך לחזון איש, נתנו בולדורזור. לכן נתנו כפית, אפילו לא כף, כפית קטן שיק עם כוס קטן. רוצים ממך יגיעה לפי אתה. אתם שומעים, רבי בנימין, שומע? לא רוצים ממך יגיעות פלוני, אלמוני. אפילו אותו חבר שיושב איתך באותו ספסל בכולל, לא רוצים ממך משהו, מה שרוצים ממנו. הוא יש לו כזה מוח, כזה לב, כזה ככה, כאילו כאילו, אז הוא ממנו רוצים כל כך יגיעות. אבל ההצלחה לא נתנו אותה, אז רוצים ממך יותר פחות. זה מה שרוצים. אדם לעמל יולד. מה שיקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, בוודאי חצות, בוודאי תורה תפילה מצוות ועשים, אך ורק זה יקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. אבל מה? מתי זה יקרב אותנו לקדוש ברוך הוא? שאפילו לא הולך לנו. אנחנו ממשיכים להתחזק, ולא שואלים שאלות, אז מה רוצים? זה מה שרוצים. רוצים לקרוא לך, לצאת לך פליק טוב, ככה להשפיל אותך, זה מה שרוצים. ואתה תמשיך להתחזק, אז ככה תתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל אם תתרחש, אם תתייאש, אז לא עשינו כלום. רק כדי להמחיש, אני מסיים ואני אומר רק משל כדי להמחיש את זה. אתם יודעים, יש כמה דרכים ליבש כביסה. אחד הדרכים ששם את זה ביום שיש רוחות חזקות, אז הכביסה יכול להתייבש הכי מהר.
יותר מהשמש, יותר מהדריה, יותר מהר. למה? יש הרוח, מעיף אותו, תוך 10 דקות יהיה מיובש. כן? אז דיברנו מקודם שהזוהר הקודש אומר שהגוף פעלי לחות, יש לה להעיר לאור הנשמה, אז צריכים לייבש אותו. אז זה בדיוק מה שקורה. אתה, הקודש ברוך הוא קורא לך, אתה רץ אליו וכזה מן אהבה, ואתה בא לקודש ברוך הוא, נותן לך בוקס, מעיף אותך, אבל אתה לא נשאר שם, אתה עוד פעם חוזר, והקודש ברוך עוד פעם זורק אותך ואותו, אז ככה, מהר מאוד יתייבש כל הלחות, כל הגאווה והתאוות השטויות, מהר מאוד תגיע לשפלות אמיתית. אתה מבין, רבותיי? זה מה שרוצים איתנו. בוודאי שרוצים איתנו תורה, תפילה, עבודת השם, אבל לא רוצים ממך דברים שאתה לא יכול לעמוד בהם. אז כפי יכולתך, ומעכשיו עובר לך כאילו מעברים סימן שרוצים לך ככה קצת. אבל זה נכון, תמשיך לרצות, תמשיך להתחשק, זה טוב, ככה צריך להיות, אבל תשמח מה שיש ותחזיק בהשם בכל הכוחות. תגיד בעולם, אותך אני לא יעזוב, את התורה אני לא יעזוב, את הצדיקים לא יעזוב, את הדרך התורה, מצוות מסעות, לא יעזוב. זה הדרך, זה הדרך שבחרתי בו, זה דרך אמיתית, אני לא יעזוב את זה, מה שלא יהיה, אני לא עוזב את זה. וכמה שאני יכול להשתדל לעשות במעשים, אני אעשה. אבל עיקר אני רוצה, ובינתיים אני מאוד שמח, בוא שמה שאתה מזכה אותי. גם באמת לא מגיע לי יותר מזה. אז בוא יעזור לנו שהדיבורים הנפלאים האלו, הדעת הנפלא הזה, הרפואות, האמיתיות האלה והסתמבה זה חיה, והעיצות הנפלאות האלה יכנסו לתוך הלב ותוך המוח שלנו, נזכה ללך עם זה, לחיות עם זה. אז ודאי שנזכה כולנו בעזרת השם לכל הישועות. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק? חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. על נפש עייפה 02-99-50,000.